כן פז, כאן נמצא פז, כתבנו בשטח, פז הרשברג. אני נמצא באזור המרוץ, תכף המשתתפים שלנו יגיעו. ונראיין אותם. שלום פז. שלום שלום. איך אתה מרגיש היום? וואלה, מרגיש טוב, אני מרגיש שהסיכויים שלי טובים. מה דעתך על המתחרה השני? פה אני כבר לא בטוח לגבי הסיכויים שלי, הוא קצת, אתה יודע, קוקו כזה, אי אפשר לדעת אם ילך לו טוב או לא טוב. והנה מגיע אותו הקוקו, בואו נראיין גם אותו. אתה מרגיש מוכן? אני הכי מוכן שאני אי פעם הייתי. ומה עם היריבות שיש לך עם הבחור השני? ראיתי אותו נכנס לפה, האמת שיריבות קשה, הפסדתי לו המון פעמים, הוא די כיסח אותי בהרבה דברים שעשינו אחד נגד השני, אבל אני מאמין שאני יכול עליו, אני חושב שאפשר. וואו, איזה מתחרים ראויים יש לנו פה היום. בואו נעבור לראות אותם מתמתחים. כן. מה אני אעשה? בהחלט מדובר בשני מקצוענים. אני לא יודע במי הייתי בוחר אם הייתי מאמר על התחרות הזאת, אבל אם אתם מעוניינים לבחור, עכשיו זה הזמן. הצהוב או הוורוד? מי נראה לכם ינצח? אני מאמר על הוורוד, אני כבר אומר לכם. אני עלול להגיד אותו דבר על הצהוב, אבל... יאללה. לא, הוא חושב מטרה, הוא חושב כיוון. משהו עם העץ אולי? טוב, תשאיר קצת כוח לריצה גם, אל תשכח. יש לך עוד דקה שלמה, כן? מה זה? עוד דקה של מתיחות. תעשי דברים עם העץ. והנה זמן המתיחות עומד להיגמר, ואנחנו נעבור למרוץ. מצלם! 3, 4, ו... זהו, סיימנו?